שעתיים התחלנו לראות את כל החלקים המפוזרים. 19 שנה לאחר שנמצאה הצוללת הכי דקר, ארכיון צה"ל במשרד הביטחון חושף תמונות נדירות של רגע מציאת הצוללת במצולות. 31 שנה חיו בני המשפחות של 69 חלליה בחוסר ודאות מוחלט. אחרי שנים של חיפושים וניסיונות להגיע לשביב מידע, מצליחים סוף סוף צוותים משותפים של ישראל וארצות הברית למצוא את הכי דקר בעומק הים. גם התיעוד הנדיר הזה לא מציג את מה שקיוו בני המשפחות לראות. שום שרידים מהצוות לא אותרו, למעט חליפת מדי א' ועליה דרגות רב טוראי של אחד המכונאים מצוות הדקר. דילמה הגדולה של אותם ימים, האם לנסות לשלוף את הצוללת ממעמקים, כשהחשש הוא שגוף כלי המלחמה העצום הזה לא ישרוד. יחד עם בני המשפחות הוחלט, הצוללת תישאר במעמקים. מעבר לתמונות הנדירות הללו של רגע מציאת הצוללת דקר, חושף ארכיון צה"ל במשרד הביטחון את השיחה הדרמטית בין מי שהיה שר הביטחון בימי העלמות הצוללת משה דיין לבין המשפחות של אנשי הצוות. שבועיים אחרי התביעה, וכך זה נשמע. לפי כל ההנחות שאנחנו יכולים להניח, הצוללת דקר איננה יכולה להיות עכשיו עוד על אנשיה בחיים, לפי כל ההנחות. אבל אין לנו שמץ של ידיעה עובדתית. וייתכן שכעבור זמן יתגלה איזשהו דבר שלא צפינו אותו, איזשהו נס, איזשהו מקרה שלא צפינו ביחס לכולם, לחלק, לאחד מהם. הימים הם ימי חוסר ודאות מוחלט. 4 בפברואר 1968, כשבועיים לאחר שנותק הקשר עם הצוות, המשפחות זוהמות. תיאוריות קונספירציה מופצות בתקשורת וחוסר הוודאות המתעתע מביא את המשפחות לשיחה קשה עם שר הביטחון משה דיין. אין לנו כל סיבה, הלוואי והיה לנו משהו שהיינו יכולים להאמין בו, לקוות בו ולהסתיר אותו. אין לנו שום דבר שאנחנו יודעים ואתם אינכם יודעים, אין שום דבר שאנחנו מסתירים אותו. כל המקרה של דקר הוא בשבילנו תעלומה שאיננו יודעים עליה שום דבר פרט לכך שברגע מסוים ניתק הקשר ומאז לא שמענו שום דבר. דיין מנסה להסביר במהלך השיחה עם בני המשפחות כי משמעות ההגדרה של הביטוי נעדר כמו בכל צבאות העולם היא כאשר חיילים לא חזרו או נעלמו לתקופה מסוימת. בקולו ניתן לשמוע את חוסר הנוחות, כמעין מבשר למשפחות את שידעו וסרבו לקבל את הבשורה הקשה מכל. 20 שנה אחרי הקמת המדינה, ישראל עומדת כבויה ודואבת את אחד האסונות הגדולים מאז הקמתה. כאשר מישהו נופל בקרב, אם זה בים, ביבשה או באוויר, ואנחנו יודעים שהוא נפל ומת, הולכים למשפחתו ואומרים זאת. אנחנו איננו יודעים ולא באנו לקבוע כאן שאנשי הצוללת דקר הם אבודים. אנחנו אמרנו שהם נעדרים. ואני רוצה להשלות מישהו בהבדל שבין נעדרים ובין אבודים. אבל אילו היינו יודעים לבטח שכל האנשים, או מישהו מהם, חלק מהם, שהיו לנו ידיעות עובדתיות שהם טבעו או נפלו, היינו באים אל ההורים, אל המשפחות, לכל אחד מהם ואומרים. מכאן הולכת מדינת ישראל אל שנים רבות של חוסר ודאות. הניסיונות למציאת הצוללת לא פסקו עד שהמשימה הושלמה. ואז הבטיח דיין למשפחות לא נרפה עד שנמצא אותם. הבטיח ומדינת ישראל קיימה. אנחנו רוצים לתת לזמן, לתקופת זמן מסוימת לעבור, שמא בתקופת הזמן הזאת יתברר
או משהו עובדתי שלילי, שהנה ודאות מוחלטת שקרה האסון והצוללת על אנשי הטבעה, או שמה יתרחש נס ומישהו באיזשהו מקום כפתרון לתעלומה שאיננו יודעים לה איזה הסבר שהוא היום יתגלה בחיים. אלו כבר התמונות של רגע המציאה. אחרי שיבשילו כל הטכנולוגיות וכל המאמצים, מדינת ישראל סוגרת מעגל על האסון הימי הגדול בתולדותיה.